לפני עשור התקבלה החלטה במועצה להשכלה גבוהה שנועדו להנגיש את האקדמיה למגזר הערבי ולמגזר החרדי. 10 שנים לאחר ההחלטה הגיע הזמן לבחון עד כמה היא יושמה. נמצאים איתנו 3 פרופסורים באולפן: רמי חאג' עלי, ראש בית הספר להנדסה מכנית באוניברסיטת תל אביב, שלום, שלום לך. גילי דרורי מהמחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית, שלום, שלום. ובזום מצטרף אלינו דן בן דוד מהחוג למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב, שלום, שלום לך. יש לי בלגן מאחורה, אז אני מעדיף את זה ככה. אוקיי, אז רגע, שורש כאילו, רגע, אתה פה? הוא פה? רגע, אוקיי, כן. אני כאן. אז אתה כאן, אתה כאן, אוקיי, אז מעולה. אז אנחנו תכף נתחיל, אני רוצה להתחיל איתך, גילי, ובאמת לשאול, הרי לפני, מדובר בשתי אוכלוסיות, שהן אוכלוסיות, איך נגדיר, מוחלשות בחברה הישראלית, אפשר להגיד מודרות, לא סובלות בין היתר משוויון זכויות מלא כזה או אחר, מנועלות לפעמים גם על ידי עסקנים כאלו ואחרים, ובסוף בסוף, על אף שלאחת מהקבוצות לפחות, יש כוח פוליטי אדיר, הן בסוף עדיין לא מוצאות את דרכן להוציא את עצמן מהמעגל שבו הן נמצאות, מעגל הקסם שבו הן נמצאות, שהוא כולל עוני וחוסר למידה ועדיין הן תקועות במקום גם בשנת 2021. נכון. והמדיניות שהבלג שם במקום לפני עשור, הייתה לה מטרה אחת, והיא הרבה יותר גדולה מאשר בהקשר של שתי אוכלוסיות האלה. המטרה הייתה להביא שינוי בחברה ובכלכלה בישראל. והדרך לעשות את זאת היה דרך הפתיחה והבאה של שילוב של שתי אוכלוסיות האלה בהשכלה גבוהה, כמסלול להשתלבות שלהם בחברה ובכלכלה. בהינתן שזאת הייתה המטרה לפני 10 שנים, באמת התוכנית הזאת היא כישלון, אבל היא לא כישלון לשתי אוכלוסיות, מכיוון של פלח האוכלוסייה הערבי, מה שאנחנו קראו מאז שבט, לשבטים, לשבט הזה מבין השבטים, ההשתלבות שלהם בהשכלה הגבוהה היא סליחה, זה לקבוצה, לשבט החרדי, שאנחנו רואים שהמדיניות הזאת היא... שזה מאוד מעניין. גם בעייתית וגם כישלון. כי דווקא הכוח הפוליטי נמצא בקרב החברה החרדית, דווקא העסקנים נמצאים יותר בקרב החברה החרדית, יש להם את ה... איך אומרים? את היד על השיבר, אבל הם לא ניצלו את זה דווקא כדי לקדם את האוכלוסייה שלהם, בניגוד לחברה הערבית, שתמיד יש בה באופוזיציה, אין שם ממש יותר מדי עסקנים שיכולים להשיג כסף כזה או אחר, ועדיין החברה הזאת מצאה את עצמה יותר מוכוונת לכיוון האקדמיה. אבל אולי הסיפור הוא דווקא בגלל הכוח הפוליטי. אנחנו מדברים על שתי אוכלוסיות מאוד מאוד שונות. האוכלוסייה הערבית משוועת להיכנס להשכלה גבוהה, מכיוון שהיא רואה בזה פתח להשתלבות בחברה ובכלכלה, ועמיתי רמי לבטח ידבר על זה, כי זה המושב בסדרה של בשער שהוא הוביל. החברה החרדית שמה תנאים לכניסה שלה אפילו לשער של האקדמיה, ולכן הכניסה שלה לאקדמיה היא גם בעייתית בשביל האקדמיה, וגם אנחנו לא רואים את התוצאות שלה. אז זה כך משני הצדדים. תכף נדבר על אחד התנאים, הוא בכלל הפרדה בין גברים ונשים. בדיוק. רמי, אני כן רוצה לדבר איתך על השינוי המטורף שחל בשנים האחרונות, ממצב שאפילו בקרב הנשים במיוחד, הנשים הערביות שיוצאות יותר ויותר לאקדמיה, ממצב שבו לא יעלה על הדעת שאישה תצא ללמוד כל כך הרבה קילומטרים רחוק מהבית, ובכלל תישאר לישון שם ואף תנהל את לימודיה וחייה שם, למצב שבו היום כמעט כל אישה, לפחות, אתה יודע, בחברות היותר, כן, הפחות מסורתיות נקרא לזה, מוצאת את עצמה, מסיימת תיכון, והמסלול הישיר הוא אוניברסיטה וקריירה, והוא פשוט הולך באופן ישיר לכיוון, איך נקרא לזה, המערבי יותר. נכון. אבל יש לי הערה, לוסי, על העניין של החרדים. אני מסכים עם חברתי גילי. יש לנו שתי אוכלוסיות שהרבה בחברה שלנו, הכללית, יהודית, ערבית, לא משנה, אוהבים להשוות אותן. תמיד משווים ערבים ליהודים, לחרדים, סליחה. ואני חושב שבמקרה הזה יש צדק, אבל יש טעות. יש בו אוכלוסייה שמשוועת להשתתף, להתחבר ולהיכנס לאקדמיה, ואנחנו רואים את זה במספרים. אם תסתכלי על המספרים של 10 שנים האחרונות,
אנחנו עכשיו כאוכלוסייה הערבית, כמעט 18% בהשכלה. כמעט כמו הייצוג שלה באוכלוסייה. באוכלוסייה הכללית. לא רק זה, אנחנו באוניברסיטת תל אביב, אנחנו מגיעים עכשיו אפילו בהנדסה, שזה ממש החסם האחרון, הפקולטה שקשה להיכנס אליה, שבדרך כלל לא מסורתית, לא נכנסים אליה ערבים. אפשר להיכנס אליה, למה מדעים והנדסה תמיד הייתה החזית האחרונה. ברפואה, חזית נפרצה, אנחנו רואים אפילו ייצוג יותר הולם מאשר המספרים במקצועות עזר רפואיים, אנחנו רואים גם שם. נורות שאם אנחנו ניכנס לענייני הרפואה, יש יותר בריחת מוחות, הסיפור הוא לא, בדיוק. שמאוד קשה להיכנס לפה, בדיוק. ואז יותר אנשים פשוט פונים לחול. לחול, לירדן, לגדה, כן. ולחול. את צודקת, ואני אדבר על זה, אבל אם יהיה לנו זמן, אבל הסיפור כאן הוא דו פני. זאת אומרת, מצד אחד יש לנו, לכאורה, המספרים הממוצעים הם טובים, אבל אם מפלחים את זה בפנים, יש סיפור שהוא לא כל כך הצלחה, ועדיין אנחנו צריכים להתאמץ. מדעים וההייטק, הנדסה, זה המנוע, זה הקטר, זה המשכורות הגבוהות, זה ההייטק, זה להיכנס למשכורת גבוהה, מהנדסים, ושמה עדיין יש נשירה, זאת אומרת, אפילו שנכנסים, יש בעיה של חסמי קבלה, חסמי שפה, ואני אכנס אליהם, אז הסיפור הוא מעורב. מצד אחד יש לנו מגמת העלייה, אם תסתכלי על ה-10 שנים, ויש לי את הגרפים, ודן כאן ידידין, יש לו הרבה גרפים, גם שהוא יציג, אבל הסיפור הוא יפה, ממוצעית. אבל אם מפלחים את זה בפנים, יש בעיות, בעיות של נשירה, בעיות של זכויות בגרות. אם תלכי חזרה לתיכון, לתיכון, אנחנו מסתכלים אצל 97% מהתיכוניסטים היהודים, 97% מסיימים י"ב, 83% בצד הערבי, 40% זכאיות לבגרויות בצד הערבי לקבלה לאוניברסיטה, 40% רק, לעומת 53% בצד היהודי. זאת אומרת, הפערים מתחילים עוד בתיכון. וגם, שלא לדבר במי בכלל ניגש למקצועות בדיוק, בתיכון, ש, זאת אומרת חמש יחידות ו-4 יחידות. ועכשיו, אם אנחנו מדברים על בעיות של החברה הערבית, בעיות של פשע, פשיעה, זו האוכלוסייה, זה הילדים ש-13%, 17% שלא מסיימים י"ב. מה התעסוקה, מה האופקים, זאת אומרת, צריך להסתכל על הספקטרום כולו, מההתחלה, מתיכון עד לאוניברסיטה, וגם אחרי זה המסיימים ונקלטים בחברי סגל, אבל זה אחרי זה. שלא לדבר שיש את ה, אז הספקטרום הוא רחב. זאת אומרת שיש את גם את, בניגוד לחברה היהודית, שיש את ההפסקה הזאת של הצבא, בחברה הערבית והחרדית דווקא אין את ההפסקה בדיוק. הזאת של הצבא, והם דווקא כן יכולים לנצל את זה. ויש השפעה חישובית שם בהפסקה הזאת כן, כנראה. כן, לגמרי. אני כן רוצה לפנות אליך, דן, ואני רוצה לשאול אותך, באמת לגבי האוכלוסייה החרדית, שהיא בכלל לוקחת את זה לכיוון אחר לגמרי, שם הייתה את האופציה, שם זה נהיה ניסיון לפתוח את החברה לאקדמיה, ובדיוק כמו שאמרה פה גילי, היה שם חסמים בכניסה, זאת אומרת, היה הצבא תנאים לסיפור הזה, אם זה לצורך העניין, אנחנו לא לומדים לימודים מעורבים בין גברים לנשים, אם זה בכלל בכל מה שקשור לתורה חשובה לנו על אקדמיה. אני חושב שאנחנו מסתכלים על כל הסוגיה של החרדים והאקדמיה בצורה הפוכה. כלומר, מנסים למצוא כל מיני דרכים וקיצורי דרך למעשה שיכנסו לאקדמיה בלי שאנחנו נעשה טיפול שורש לבעיה עצמה, כי זה לא מספיק שירצו ללכת ללמוד באקדמיה, אנחנו כן רואים גידול מאוד משמעותי אצל חרדים, בעיקר נשים חרדיות שרוצות ללמוד, אבל גם אצל הגברים. הבעיה היא שרמת החינוך שהם מקבלים כילדים, כולל אנשים שכביכול לומדות ליבה, פחות את רוב הליבה, הרמה היא כל כך נמוכה שיש פה נשירה פשוט בעייתית מאוד. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על המסלול כולו, ממכינה עד סוף הלימודים, למעלה ממחצית מהנשים החרדיות נושרות בדרך, הן לא מסיימות תואר. אצל הגברים למעלה משלושת רבעי, כלומר, יש פה רק קומץ מאוד מאוד קטן, שיכול להתגבר על כך שהוא לא למד הרבה כילד, רק האלוהים למעשה יכולים לעבור את זה, ואז השורה התחתונה היא שמסתכלים על שיעור החרדים עם תואר אקדמי, אז יש עלייה מסוימת אצל אנשים, בגילי עבודה עיקריים, 35-54, אצל הגברים כלום, שום דבר, 15 שנה, זה נשאר מאוד מאוד נמוך ומאוד מאוד יציב,
וישראל למעשה, וכאן יש הבדל עצום בין האוכלוסייה הערבית והחרדית, כשנאמר, באוכלוסייה הערבית בישראל רוצים להשתלב, והבעיה העיקרית אצלם בפריפריות היהודיות וגם אצל החרדים, וגם במדינות אחרות, יש קשר הדוק בין ההישגים של ילדים להשכלת ההורים, וזה התפקיד של מערכת החינוך להתמודד עם זה. אצל החרדים אנחנו אפילו לא מנסים להתמודד עם זה, לא, אצל השאר אנחנו נכשלים, אצל החרדים אפילו בכוונת ה... אנחנו תכף נחזור, כן, אנחנו רגע לא קולטים את אותך לשנייה שלנו, כאילו נפל לנו הקו. אני כן רוצה לשאול את שניכם בדיוק על העניין הזה. ההרגשה היא שאיפשהו המדינה פספסה את שתי החברות האלה. זאת אומרת, מצד אחד יש לנו חברה שהיא כן חלק מהמדינה, היא כן חלק אמורה להיות חלק מהישראליות, אבל המדינה, הפוליטיקאים שמתוכה, או אלה ההנהגה שלה, לא מעוניינת את שילובה בתוך, למרות שהמדינה מנסה מאוד שהיא כן תשתלב. לעומת זאת, בצד השני הערבי, ההרגשה היא שהחברה מאוד רוצה להשתלב, אבל המדינה איכשהו דוחקת את זה החוצה ואומרת, לא חייב עכשיו, לא חובה. אם אפשר, ננסה רגע לעכב את העניין הזה. זאת ההרגשה שלי, יכול להיות שאני טועה לחלוטין. אני רוצה להגיד שהשכלה גבוהה היא לא הפתרון היחידי לשילוב של קבוצות אוכלוסייה כאלה, לשילוב של חרדים וערבים גם בחברה וגם בשוק העבודה. אבל בהינתן לזה שחינוך והשכלה והשכלה גבוהה והכשרה הם באמת פתרונות מאוד מאוד טובים, גם בישראל וגם בעולם וגם אנחנו מאמינים בהם, בהינתן שכך צריך לזכור שהשכלה היא לא הכשרה מקצועית. וההשכלה גם היא והחינוך הם כמו צינור, שההשכלה הגבוהה היא הקצה או החטיבה הקיצונית של הצינור הזה. אתה לא יכולה לבוא לעשות השלמת פערים לשום דבר, אם אין לך, אם יש לך פער שלא הושלם עוד לפני כן. בדיוק, ולכן במודל הצינור הזה בעצם, כמובן שהאקדמיה צריכה לפתוח את השערים שלה ולעשות כל מאמץ בשביל להיות המקום שבו נעשית השכלה גבוהה, בו מובאת השכלה גבוהה ונעשית איזושהי אינטגרציה. אבל מאוד מאוד חשוב, וכאן אני חוזרת לשאלה שלך על המקום של הממשלה, וזה לעשות רפורמות גם במערכת החינוך. כי מערכת החינוך היום היא גם מובדלת, כלומר, היא עושה את הבידול הזה למסלולי לימוד שונים, שעכשיו מבקשים מהאוניברסיטאות, מההשכלה הגבוהה, להשלים את זה, והיא גם היום כושלת, כי אנחנו כולנו יודעים שתלמידים ותלמידות מבתי הספר בישראל, הם מקבלים את הציונים בין הנמוכים בעולם במבחנים ההשוואתיים. כך שאנחנו היום כולנו חוגגים, שמחים בהצלחה של כלכלת ההייטק, אפילו בתוצרי הידע והמדע שיוצאים ממערכת הביטחון, אבל כל הסמכות האלה הם על מערכת חינוך של העבר, לא של ההווה. אני מסכים עם חברתי שוב, אבל אין לנו, בחברה הערבית אין לנו את הלקצ'רי הזה, אין לנו את הלוקסוס ללכת להשכלה ולהסתכל עליה, ואני לא מדבר כמובן בעצמי, אני מנסה לעשות איזשהו מיצוע מכירותי מהחברה, ואני יכול גם, כמחנך שהרבה שנים בארצות הברית, חינכתי שם, שההסתכלות שם היא אחרת כמובן. ההסתכלות היא של, זה לא רק למקצוע, אנחנו רואים גם בארצות הברית, במקצוע שלי של הנדסה ומדעים, חצי לא הולכים אחר כך לאותה תעסוקה, חצי ממש 50%, לא הולכים, הולכים לסטאק מרקט, הולכים לכל מיני קרייזי כאילו ביזנס, אבל אצלנו אין לנו את הלוקסוס כמיעוט, לדעתי, עדיין המיעוט מרגיש לבזבז את הזמן הזה, רוצים את הפערים הכלכליים, את הפערים החברתיים גם, אבל אני רוצה להדגיש גם כמה נקודות מעניינות. בעניין האוניברסיטה לעומת הממסד. יש הבדל. אם אני מסתכל על האוניברסיטה העברית, האוניברסיטה שלי, אוניברסיטה תל אביב, טכניון, כל האוניברסיטאות אני חייב להרים כובע בעשר שנים האחרונות, באמת, באמת, בכנות, משתדלות למשוך ולעשות מגנט ומזהות את הפוטנציאל של להגדיל את האוכלוסייה. פשוט להגדיל, כי מקבלות גם תקצוב על זה. זאת אומרת, זה לא רק מפוליטיקה אחת. אבל החסמים נמצאים לפני בתקצוב של תיכון, וחסמים כמובן בתעסוקה אחרי שמסיימים, אפילו תעיתוק, יש בעיות עכשיו של תעסוקה.
הסיפור שאני רציתי גם להשלים מה שאמרתי קודם, לדעתי הבנות, הנשים. היום הנשירה של הנשים היא פחות אצל הערבים, פחות מהגברים. הגברים נושרים יותר, נשים מצליחות להתמודד אחרי קבלה, נשים מתקבלות יותר. במדעים והנדסה, שזה גם היה טאבו, להיכנס אליו, יש רוב עכשיו. כאילו לפני שנתיים אני הרציתי באודיטוריום לקבל את התלמידים הערבים שהתקבלו לאוניברסיטת תל אביב. וממש זה היה כל כך בולט, זה ממש משמח, כאב של שתי בנות כמובן, שאני מעוניין שהם ישתלבו כמובן. אז יש הבדלה בין הממסד לאוניברסיטה. לדעתי אני אומר את זה על כל האוניברסיטאות שהרצון שם אין שום בעיה. הבעיה שלנו היא החממה לפני, הכניסה לפני וגם אחרי הקבלה. איך, כמה אנחנו מפספסים את הדור שלנו, זה פשוט מדהים, אנחנו לא מבינים ש... ואני כל הזמן אומרת את זה, שבעצם הכוח הביטחוני של מדינת ישראל, הוא נמצא בילדים שלה ובמערכת החינוך שלה, ואיך אנחנו מפספסים את זה שם, אנחנו מפספסים את זה לאורך כל הדרך, ואלה אמורים להיות גם מנהיגי העתיד בכלל, ואנחנו מפספסים אותם. פרופסור בן דוד, לצערנו, לא הצלחנו שקם את הקו איתו, גילי ורמי, תודה רבה לשניכם על השיח המעמיק הזה, הלוואי והיה לי עוד קצת זמן, כי אני חושב שזה שיח מאוד מאוד חשוב.